אתם יוצאים מהמיטה וקופצים 8 מטרים במגורים התת-קרקעיים. המים האפורים מהכיור שלכם מתנקזים לחממה קטנה, שם הירקות שלכם גדלים. אחרי לבישת חליפה, אתם עוברים בפיר תעבורה כדי לבדוק את הגנרטור. בחוץ, הכל שחור, ממש כמו שהיה ב-12 הימים האחרונים. זה לא סוג של מצב אפוקליפטי, זה פשוט יום נוסף בחיים על הירח. ועם הרעיון של סוכנות החלל האירופאית להקים בסיס ירח מתפקד עד סוף שנות ה-20, זה אולי יקרה מהר יותר משאתם חושבים. כמובן, חיים על הירח לא יהיו קלים. המחנה שחושבים עליו הוא לא ממש כפר, אלא בסיס מחקר מאויש. בדומה לבסיסים במקומות כמו אנטארקטיקה. אבל יש מכשולים גדולים יותר לחיים על הירח ממזג אוויר קר. הגדול ביותר הוא קרינה קוסמית. בניגוד לכדור הארץ, לירח אין אטמוספירה ולא שדה מגנטי. אדם אשר נמצא על שטחו ייחשף ליותר מפי 400 מהמינון הבטוח המקסימלי של קרינת יונים רדיו-אקטיבית. מספיק כדי להיות קטלנית תוך 10 שעות, אפילו בחליפת חלל. השלב הראשון יכלול כנראה רובוטים ומדפסות תלת-ממד שיבנו מגורים מחוסים מאדמת הירח, או יבנו מגורים בתוך מערות שנוצרו על ידי צינורות לבה מהעבר הוולקני של הירח. אבל ממה התושבים יחיו? אספקה תצטרך להיות משונעת מכדור הארץ בהתחלה. צמחים דורשים אדמת חממה ואוויר עשיר בפחמן דו-חמצני, גז נדיר על הירח. אבל אפשר להפיק אותו מחומרים ממוחזרים. מפעל מחזור מים יוכל לקבל אספקת קרח מהכתבים של הירח. קרח שיחצב במקדח מותאם שיכול לקדוח 2 מטרים מתחת לפני הירח. יהיה צריך גם להביא או לסנטז בקטריות ידידותיות ווירוסים הנחוצים למיקרוביום האנושי ומערכת החיסון. והמתיישבים בירח יהיו צריכים להתאמן שעות ביום כדי לשמר מסת עצם ושרירים. זה בגלל שכבידת הירח היא 1/6 מזו של כדור הארץ, והמאמץ היומיומי של ההתנגדות לכבידה הוא חלק ממה ששומר על בריאות הגוף שלנו. זה אולי נראה מוזר להתאמץ כל כך כדי לבנות בסיס על סלע מת שכבר ביקרנו. אבל משימות אפולו של נאסא חקרו רק חלקים קטנים מהירח. גילינו הרבה מאז, כמו קרח ליד הכתבים וחלקיקים של גזי רוח סולארית שמתוארכים מיליארדי שנים בעבר. הם הראו יחד שלירח יש עוד הרבה ללמד אותנו בנוגע להיסטוריה של מערכת השמש. טלסקופ רדיו בצד הרחוק יוכל להביט בקוסמוס, והוא יהיה מוגן מההפרעות האלקטרומגנטיות של כדור הארץ. ופני הירח עשירים במינרלים, כמו סיליקון, אלומיניום ומגנזיום, עם פוטנציאל כלכלי גדול לכרייה. אבל התועלת הגדולה ביותר בבסיס ירח אולי לא נמצאת בירח, אלא מעבר לו. אם העולם בעל פוטנציאל היישוב הקרוב ביותר במרחק שנות אור, ותחנת החלל הבינלאומית שתוצא לגמלאות עוד כעשור, בסיס ירח היא התחנה הראשונה שלנו בדרך להפוך למין בן כוכבי. והצעות כמו בניית שער לחלל העמוק חוזות שיגור משימות עתידיות ממסלול הירח. הכבידה החלשה יותר תדרוש פחות דלק ותאפשר בניית ספינות חלל גדולות יותר עם יותר מטען. בינתיים, הבסיס על פני השטח יוכל לשמש כבסיס ניסוי לביצוע פעולות חלל עתידיות, תחנת תדלוק ומחסן אספקה. כשאירופה, רוסיה, סין וארצות הברית מביעות עניין בפרויקט, בסיס הירח אולי יכלול את סוכנויות החלל של כל האומות הגדולות וגם של חברות פרטיות. תוך כמה עשורים, ייתכן כי הירח יהיה עומד בחברות קריאה, תחנות מחקר ומסלולי תיירות, יחד עם אתר בנייה תחת נמל חלל הנע במסלול סביבו. אולי כבר ביקרנו בירח, אבל עכשיו אנחנו קרובים מתמיד להפיכתו לחלק מהאנושות. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ. זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.